טריליוני חיידקים, וירוסים ופטריות חיים עלינו או בתוכנו, וכדאי לנו לשמור על מערכת יחסים טובה ומאוזנת בינינו לבינם. יחד, הם יוצרים את המיקרוביום במערכת העיכול, שהוא מערכת אקולוגית עשירה שמבצעת בגופנו מגוון פעולות. החיידקים במערכת העיכול שלנו יכולים לפרק אוכל שהגוף לא יכול לעכל, לייצר חומרי מזון חשובים, לפקח על מערכת החיסון ולהגן על הגוף נגד חיידקים מזיקים. עדיין אין לנו תשובה ודאית לשאלה אילו חיידקים טובים נדרשים לקיום מערכת עיכול בריאה, אבל אנחנו יודעים שחשוב שלמיקרוביום בריא יהיה מגוון סוגי חיידקים. הרבה גורמים משפיעים על המיקרוביום שלנו, כולל הסביבה שלנו, תרופות כמו אנטיביוטיקה, ואפילו אם נולדנו בניתוח קיסרי או לא. גם תזונה התגלתה כבעלת השפעה עיקרית על בריאות מערכת העיכול שלנו. ובעוד שאנחנו לא יכולים לשלוט בכל הגורמים האלה יחד, אנחנו יכולים לשלוט על מאזן המיקרוביום שלנו, אם נשים לב למזון שאנו אוכלים. סיבים תזונתיים ממאכלים כמו פירות, ירקות, אגוזים, קטניות ודגנים מלאים הם מקור האנרגיה הטוב ביותר עבור חיידקים במערכת העיכול. כשחיידקים מעכלים סיבים, הם מייצרים שרשראות קצרות של חומצות שומן שמזינות את רקמת מחסום המעי, משפרות את פעילות מערכת החיסון, ויכולות לסייע במניעת דלקות, מה שמפחית את הסיכון לסרטן. וככל שתאכלו יותר סיבים, כך יתרבו חיידקים אלה במערכת העיכול שלכם. במחקר שנערך לאחרונה, מדענים החליפו את התזונה הקבועה העשירה בסיבים של קבוצת אפריקאים מאזור כפרי בדרום אפריקה עם תזונה עשירה בבשר ושומן של אפרו-אמריקאים. אחרי שבועיים בלבד על תזונה מערבית עשירה בשומן ודלה בסיבים, בקבוצת האפריקאים הייתה עלייה בדלקות במעי הגס וכן ירידה בחומצה בוטירית. זוהי שרשרת קצרה של חומצת שומן הנחשבת כגורם המפחית את הסיכון לסרטן המעי. בינתיים, הקבוצה שהחליפה לתזונה עשירה בסיבים ודלה בשומן הציגה תוצאות הפוכות. מה משתבש במאזן החיידקים במערכת העיכול שלנו כשאנחנו אוכלים מזונות מעובדים ודלים בסיבים? כמות פחותה של סיבים, פירושה פחות מזון לחיידקים, והרעבתם עד למותם. כתוצאה מכך, המגוון פוחת ויש הרבה חיידקים רעבים. למעשה, חלקם עלולים להתחיל לאכול את רירית המעי. אנחנו גם יודעים שמזונות מסוימים יכולים להשפיע על החיידקים במערכת העיכול. במחקר שנערך לאחרונה על המיקרוביום, מדענים גילו שפירות, ירקות, תה, קפה, יין אדום ושוקולד מריר היו קשורים לעלייה במגוון החיידקים. המאכלים האלה מכילים פוליפנולים, שהם תרכובות טבעיות המשמשות נוגדי חמצון. מצד שני, מאכלים העשירים בשומן חלב, כמו חלב מלא ומשקאות מוגזים עתירי סוכר, היו קשורים לירידה במגוון החיידקים. אופן ההכנה של המזון חשוב גם הוא. בדרך כלל, במזונות טריים שעברו עיבוד מינימלי יש יותר סיבים, והם מהווים מקור אנרגיה טוב יותר. לכן, בירקות מעודים קלות, מוקפצים או חיים, יש יתרון בריאותי רב יותר ממאכלים מטוגנים. יש גם דרכים להכנת מזון שעוזרות להכניס חיידקים טובים שידועים גם בשם פרוביוטיקה למערכת העיכול. מאכלים מוצסים עשירים בחיידקים פרוביוטיים, כמו לקטובצילוס וביפידובקטריה. התססה שימשה במקור כדרך לשימור מזון לפני המצאת המקרר, אך היא עדיין קיימת כשיטת שימור מסורתית ברחבי העולם. מאכלים כמו קימצ'י, כרוב כבוש, טמפה וקומבוצ'ה מספקים מגוון וחיוניות לתזונה שלנו. יוגורט הוא מאכל מוצס נוסף, שיכול להכניס חיידקים טובים למערכת העיכול שלנו. זה לא בהכרח אומר שכל סוגי היוגורט טובים לנו. מותגים עם כמות סוכר גבוהה וכמות מועטה של חיידקים עשויים שלא לעזור לנו. מדובר בהנחיות כלליות בלבד. דרוש ביצוע מחקר נוסף לפני שנבין לגמרי איך בדיוק המאכלים האלה משפיעים על המיקרוביום שלנו. אנחנו רואים קשר חיובי, אבל החלק הפנימי במערכת העיכול שלנו הוא מקום שקשה לצפות עליו באופן ישיר. לדוגמה, אנחנו לא יודעים כרגע אם המאכלים האלה אחראים ישירות לשינויים במגוון החיידקים, או אם מתרחש תהליך מורכב יותר. בעוד שאנחנו רק בתחילת הדרך לחקר האזורים הלא ידועים במערכת העיכול שלנו, כבר זיהינו עד כמה חיוני המיקרוביום שלנו למערכת עיכול בריאה. החדשות הטובות הן שיש לנו את היכולת להגדיל את כמות החיידקים בבטן שלנו. הגבירו את צריכת הסיבים, המאכלים הטריים והמוצסים, ותוכלו לסמוך על תחושת הבטן שלכם שיש מי ששומר על בריאותכם. הרגשתם פעם שאתם לא יודעים מספיק על גופכם? הירשמו לערוץ זה ולימדו על כל נושא, החל מהתקרחות וגדילת שרירים ועד הסיבה לצמיחת שיער במקומות אקראיים בגופנו.
המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.